שלום לכם מכלכליסט TV. הנשיא טראמפ הודיע על פתיחת מלחמת סחר, במסגרתה יטיל מכסים על יבוא פלדה ואלומיניום לארצות הברית. יצאנו לברר מהי מלחמת סחר ואיך היא הולכת להשפיע על הכלכלה העולמית ועל השווקים. מלחמת סחר היא דרך של מדינה להגן על התעשיות המקומיות שלה על ידי הטלת מכסים שבעצם יוצרים עדיפות לתעשייה המקומית על פני יבוא ממדינות אחרות. אנחנו יכולים לראות את זה למשל פה, מה שבעצם כרגע על הפרק זה בנושא המתכות, הטלת מכס או מה שהציר טראמפ, הטלת מכס של 25% על פלדה ו10% על אלומיניום, שבעצם ייצור כדאיות לייצור מקומי בארצות הברית על פני יבוא מקנדה, מסין ומדינות אחרות. המטרה של מהלך כזה צריכה להיות להגדיל ייצוא וייצור בארצות הברית. ספק רב שזה יקרה. בפועל ארצות הברית פותחת פה חזית מול כל המדינות, כאשר כל מדינה בנפרד מתמודדת רק עם השוק האמריקאי. ובמלחמה הזאת ארצות הברית הולכת קודם כל לקבל סנקציות נגדיות. דבר שני, התייקרות מיסים על ייבוא לדוגמה של אלומיניום או פלדה, היא מייקרת תשומות להרבה מאוד תעשיות בארצות הברית. נכון שזה עוזר לתעשיית ייצור הפלדה האמריקאית, אבל זו תעשייה קטנה. השווקים בהחלט בתמחור הנוכחי שלהם לא בנויים להקל פגיעה כזאת, כי בסופו של דבר זה יכול להוביל לעלייה באינפלציה, זה יכול בעצם לפגוע בצמיחה העולמית. סך הכל הכלכלה העולמית היא מאוחדת, היא מחוברת אחת לשנייה, ומה שבעצם טראמפ עושה, הוא מנסה בעצם לנתק ולפגוע בחיבור הזה, ולמעשה זה החשש שמגולם בשווקים, ואני חושב שהדבר הזה עוד ימשיך ללוות אותנו מן הסתם במהלך השנה הקרובה, כי טראמפ סימן את נושא הסחר כנושא עיקרי אחרי שהוא סיים את רפורמת המס. הסיכוי של טראמפ לממש את העלאת המכסים הוא דווקא יחסית גבוה, והסיבה היא שהוא מצא דרך לעקוף למעשה את הסכמי הסחר הבינלאומיים. מה שטראמפ בעצם עשה, הוא אמר שהוא מעלה את המכס על הפלדה ואלומיניום כדי למעשה להגן על ביטחונה של ארצות הברית. וכך למעשה טראמפ מגן על ההחלטה שלו, הוא לא מאפשר למדינות אחרות להטיל עליו סנקציות דרך ההסכמים. אנחנו נצטרך לראות השבועות הקרובים לאן הדברים מתגלגלים. טראמפ כנראה יאשר את ההחלטה שלו, קשה לראות אותו חוזר מפני ההצהרה הזאת, אולי הוא יעשה שינויים קלים בהצהרה, והפחד בשווקים הוא שאנחנו נראה תגובות של המדינות האלו, שיגררו תגובות מחדש של טראמפ, שכבר צייץ שאם האירופאים ירגיזו אותו אז הוא גם יעלה מכס על רכבים אירופאים, והשתרשרות כזאת יכולה בהחלט לגרור להאטה משמעותית בצמיחה העולמית, וזה מה שמפחיד את השווקים.